כמדי שבת. אנחנו נמשיך להיות פה כמדי שבת, אנחנו נמשיך להגיד את הקול הכל כך חשוב הזה, שצריכה לקום פה ועדת חקירה ממלכתית, כדי שיהיה את האפשרות הטובה ביותר לחקור את כולם, לחקור את הכל. אנחנו עדיין חיים פה במדינה דמוקרטית. שה-120 צריכים ללכת הביתה, כך גם צריכים כל אותם אנשים שקשורים בדרך כזו או אחרת או ישירה לשבת ה-7 באוקטובר. באשר לשם שאתה נקבת, לרונן בר, הוא עצמו אמר, אני אלך הביתה. אני אלך הביתה רק כאשר אחרון החטופים יחזור הביתה. זה מדרון חלקלק, והמדרון החלקלק הזה אנחנו מחליקים בו, כל רגע מחליקים יותר ויותר. המלחמה שהתחילה זה ממש כאב לב, כי יש לי בן נכה צה"ל, אז אני יודעת כמה זה כואב לקבל את הבשורות הקשות והמרות, ובטח כשחיילים הולכים נהרגים, זה נורא והיום, באמת. אנחנו חקלאים יהודים, כך הערכים של מדינת ישראל. חברים שנפלו לידינו, אנחנו לא רוצים לכל העם, הוא מערבב לכולנו את הראש, ולנו אסור להתבלבל.